מדברים, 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 לא בדיוק מתכננים לרכוב. היום הזה הוא התחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. היום הזה הוא התחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת. אל תפחד ממשיכים בו, חוצים את הכביש של בוסמת טבעון לסינגל מתחת לשכונה של בוסמת טבעון. אני מבקש לא לעבור ולא להשתולל ולרכב בצורה נאותה. יש עכשיו האמונה אותך שומרת, אל תתייאש עכשיו גם אם חלפה עברה עוד שנה. הרווחתי את הלחמניות שלי, את החלה עם הסומסום הרווחתי לשבת. אני הבטחתי לצביקה היום, זה לא יהיה ארוך, אבל זה יהיה עבה, וזה יהיה מקסימום. אני רוצה צל כמובן יותר, ודברים פחות מוכרים. עד עכשיו מאוד יפה. תשמור עליה, ומה איש יודע. תודה רבה. תודה. השני מופיע, תוך שנייה זה נעלם.
כאן. חוזר בשפה שלו, והפרשה היא פרשת ואתחנן. שקט, אייל. ומה זה ואתחנן? משה בא ומבקש באלוהים רק דבר אחד. מה, הלכתי 40 שנה במדרש, גררתי את העם הזה, כמה סבלתי. עכשיו תן לי לראות את הארץ. אלוהים אמר לו, תתחנן כמה שאתה רוצה, אתה זוכר את הסלע, אמרתי לך, תוציא ממנו מים, דבר אליו, תוציא ממנו מים, לקח את המקל, דפקת לו מגע. אחד שמתפלל והשני ישר פוסל, פוסל באבן את דמותו והוא בטוח.